סופר אקזקיוטיב, שאני זוכרת בדיוק את היום שזויה ושי עלו על הבמה ברונז, והם אמרו, אנחנו נהיה מאוד מהר סילבר. וזה פשוט קרה. ככה, נכון? כן, והם qualified black tie, אז הם זוכרים שהייתה גם קטגוריה של ה-first FOB ו-first SMB בכל מדינה, אז שי וזויה זכו בזה. וחוץ מזה, הוא ממולדובה. מאותו בית ספר של איתן, אז זה קרוב ללב. אז שי בטלמן, בבקשה! שלום אדוני, שמי שי בטלמן. זויה שאלה אותי אם אני מתרגש, אז שאלתי אם יש סיבה, אז מתרגש קצת מהריקודים. שוב, שי בטלמן, נשוי לזויה אשתי, יש לנו שתי בנות מדהימות. אני רוצה להזמין את זויה, שתכירו את זויה. זאת אשתי, זויה מדהימה. למעשה, זה הלמה שלי, למה אני פה. שלום לכולם, אני מאוד שמחה להיות פה, ואני פשוט מקבלת מפה אנרגיה ממש חזקה של אנשים פתוחים, חיוביים. אני חושבת שזה הנקודה של החיבור במונבים. ואני מקווה שמפה אתם תיקחו את המידע מאוד יעילה להמשך וליקום, לקיים את החלומות שלנו בקיצור, כי אני בתהליך עם בעלי לקיום של החלום, בניית העסק. דרך אגב, זויה חשפה אותי לפני כשנתיים לספר אבא, שיר אבא אני, למעשה בגללה אני פה. אני חושבת שהדרך היחידה לקיים את החלומות זה בניית העסק, עסק אישי, ולא עסק קלאסי, עסק באמת בשיווק רשתי, שאנחנו נוכל להשיג את הרווח פסיבי. זהו. תודה. תודה רבה. טוב, היא ביקשה ממני שאני לא אזמין אותה לבמה, אבל בכל מקרה אני הזמנתי. לא יפה, לא יפה, אומרת את זה ממצגת ברמת הגולן. והנושא של המצגת זה איך להתגבר על התנגדויות וסירופים. זה אחת מההתנגדויות שהיו לי והתגברתי והזמנתי את זויה לבמה. ככה.